אבעבועות רוח היא מחלה ויראלית שכיחה ומדבקת מאוד, הנגרמת על ידי וירוס הווריצלה זוסטר. היא נפוצה בעיקר בגיל הילדות, אך היא יכולה לפגוע גם במבוגרים, ואצלם היא עלולה להיות מסוכנת במיוחד. על מאפייני המחלה, גורמיה ושכיחותה, בסרטון הבא. מחלת אבעבועות רוח אינה מחלה מאוד שכיחה בקהילה בכלל, ובפרט בילדים צעירים. אנשים מבוגרים מעל גיל 30-40, רובנו חלינו באבעבועות רוח מעל 90% מהאוכלוסייה, כולל נשים בגיל הפוריות. בשנים האחרונות אנחנו רואים פחות ופחות תחלואה בילדים, כי כבר מזה כ-10 שנים החיסון של אבעבועות רוח נכנס לשגרת החיסונים של גיל הינקות, בגיל שנה או בכיתה א', לכן אנחנו הרבה פחות רואים התפרצויות בקהילה. אבל כל מי שמספיק מבוגר מכיר את המחלה, מחלה מתחילה, מתבטאת בימים הראשונים כמחלת חום, חום גבוה, בלי שום סימן אחר, לפעמים גם נזלת ושאול, אבל ביום השני-שלישי למחלה מופיעה פריחה, שהיא בהתחלה היא כתמים קטנים, קטנים מאוד מאוד זהירים, שהופכים להיות מה שנקרא פפולה, זאת אומרת כתם קצת יותר מוגבה, בהמשך שלפוחית שנפתחת, יוצא נוזל שקוף, בהמשך הנוזל הזה נעלם ומופיע קיב, זאת אומרת פצע קטן שהוא מגליד, מאוד מגרד את הפריחה הזאת, וצריך לנסות גם שהילדים לא יגרדו כדי שלא יישארו בהמשך צלקות, אבל המחלה עצמה חולפת מעצמה. תוך שבוע ימים הילדים מבריאים, כאשר כל המחלה, החום, הפריחה, זה בין שבוע ל10 ימים. מעניין שתקופת הדגירה של המחלה היא בין שבוע ל3 שבועות, כך שמי שחולה ומדביק את הסביבה, הסביבה תופיע עם המחלה, כל מי שלא חלה בעבר, המחלה תופיע תוך שבוע עד 3 שבועות, כך שלפעמים באוכלוסיות שהן לא מחוסנות, אז אנחנו רואים מעגל אחד ושני ושלישי של מחלה כל שבועיים 3. מחלה היא לרוב מחלה קלה שחולפת מעצמה, צריך להוריד חום, אבל לעתים רחוקות מסתבכת, וילדים יכול לעשות זהום משני על הפצעים, לעתים רחוקות יותר עושה זהום כמו דלקת ריאות, איזה מין פנאומוניטיס ויראלית משנית לווירוס, דלקת במוח נדיר ביותר. הסיכום במחלה הזאת בעיקר היא הדבקה באנשים מבוגרים, אנשים מדוכאי חיסון, נשים בהיריון שלא חלו בעבר. חשוב לציין שכל מי שחלה בעבר נחשב למוגן לכל החיים כנגד המחלה, ומי שקיבל את החיסון, ילדים שכבר כמה שנים אנחנו מחסנים, החיסון מקנה הגנה של עד 80% למחלה קלה, אבל כמעט 100% למחלה קשה, והחיסון השני שניתן בכיתה א' נותן כ-100%, קרוב ל-100% הגנה כנגד כל סוג של מחלה, לכן חשוב לחסן ילדים. כלומר, אנחנו מדברים במחלה שכיחה, לפחות עד השנים האחרונות, מאוד שכיחה, לרוב ללא סיבוכים, למעט ילדים שעושים זהום משני בעור, דלקת ריאות, דלקת במוח, הדבקה בסביבה, אבל ברוב המקרים חולפת ללא סיבוכים, במיוחד באוכלוסייה שהיא מחוסנת.